חזרות בכלל. חזרות. אני צריך להיות לו שעון כזה של זה. של, איך קוראים לזה? קידס וואץ'. כמו שיש לזה. אמרתי לי שאני אקנה לו כזה. אני לא יודע איפה הוא נמצא. לא יודע איפה הוא מסתבר. אולי כתובת אש. לפידים. זיוות מצטלמת. כן. נכון? יום שישי, אבא עומר הולך לאכול בחדר אוכל. אבל את לא יכולה לנבוח בחלון בחוץ. יקראו לך כלב. כי איפה שיש בחוץ, יש שם סופגניות בחוץ. אז זה יכול ללכת לשם. אחר כך אני אחזור, ואנחנו נעשה טיול גדול לבית של עופר, של אור ברקאי, זה מסביב, ונחזור הביתה. בסדר? סבבה? לא במים. מדוגי ג'ני. מה אתה עושה? למה אתה עושה את זה? שים את זה בצד. תתלבש, תכניס אותה.